זה לא משנה אם אתם מעדיפים קונסולות או מחשבים, אם ברצונכם לחגוג עם המשחקים הכי חדשים ולהצטרף לטרנדים הכי חמים בגיימינג העולמי, יהיה עליכם להכין את הארנק. לחובבי המחשבים למשל צפויה הוצאה של 5,000 שקלים ויותר. כמה עולים משחקים ואיך קונים בזול? אז הנה הצרכן לגיימר, מתחילים. משחקי וידאו הם אחד השימושים הנפוצים והאהובים ביותר בכל הפלטפורמה בימינו, ובצדק. המשחקים נהיים יפים וכיפים יותר, היכולת לשחק מול אנשים מכל רחבי העולם משתפרת ומושכת קהלים חדשים, וגם מחיר הציוד של הגיימינג יורד בהתמדה. אבל כשבוחנים זאת לעומק, עדיין יקר להיכנס לגיימינג בצורה רצינית. הכוונה אינה למשחקי מובייל שנשענים על הטלפון שכבר נמצא בכיסכם ועוד כמה דולרים לרכישת המשחק. כדי ליהנות מהעושר הגרפי, הקולי והעלילתי של מה שיש לחברות המשחקים להציע, צריך לפתוח רחב את הארנק. ברשימה זו תמצאו את ההוצאות המינימליות לציוד הבסיסי ביותר להפעלת משחקי תלת-מימד התובעניים, הכותרים החמים ביותר כיום עליהם מדברות כל קהילות הגיימינג. המחירים הם ממוצעים ומתבססים על מנועי השוואת מחירים פה בארץ. חלק מהציוד קצת יותר זול בארצות הברית ובמזרח הרחוק או יקר יותר ברוב אירופה. כך או כך, המספרים לא משוקרים. עדיין יקר מאוד להיות גיימר ישראלי. קונסולות, החל מ-900 שקלים המחיר הזול ביותר. קונסולות המשחק הן הדרך הכי פשוטה להתחיל לשחק. יש לכולן אלפי משחקים זמינים, בעיקר מז'אנר העיריות, הפעולה, הספורט והמרוצים. משחקי אסטרטגיה, סימולטורים ומשחקים בעלי אלמנטים של ניהול לא תמצאו בקונסולות. פשוט משום שלבקר המשחק יש פחות אפשרויות מעכבר ומקללת. Xbox One X, שזו בעצם הקונסולה האחרונה מבית מיינקרוסופט, עולה החל מ-900 שקלים. סוני פלייסטיישן 4, המתחרה הגדולה, עולה החל מ-1200. הקונסולת סוויץ' של נינטנדו עולה החל מ-1400. כוס אימא שלכם נינטנדו, חייבים להיות יקרים כל הזמן, אה? שימו לב שעלות הקונסולה תלויה במרחב האחסון שלה ובאביזרים הנלווים. למשל, יש כאלה שנמכרות עם שלט רחוק בודד או נגיעות עם משחקים כלולים. מחשב נייד, החל במחיר של 4,000 שקלים. על פניו, לפטופ גיימינג נושא יתרון מובהק. היכולת להשתמש באותו מחשב גם למשחקים וגם כמחשב נייד סטנדרטי, לכל צורך שהוא. המחשבים הללו חזקים ביותר, ויטיסו כל תוכנה ללא השתהות. ואולם, את כל נקודות העוצמה הם מאבדים בסעיפי השימושיות. כל לפטופ גיימינג יהיה מסורבל וכבד יותר ממקביליו הסטנדרטיים, ומגיע עם עיצוב צעקני שלא תמיד מתאים לסביבות עסקיות וזמן סוללה נורא נורא קצר, כאילו. התחלתי עם משחק בפורטנייט או באפקס לג'נדס, ועשר דקות נגמרה לי הסוללה ואין עליי מתן ואני פאקינג עובד ויש לי את ההפסקה היחידה שלי ביום, ופאק מיי לייף, קיבלתי בן הרגע מפורטנייט / אפקס לג'נדס. אני לא משחק לא פורטנייט ולא אפקס לג'נדס, אני אגב מעדיף אפקס לג'נדס, אבל זה לא רלוונטי לעכשיו. ואולם, יש בשוק לפטופים שיכולים להריץ משחקים בצורה לא רעה, הודות לשילוב בין כרטיס מסך עצמאי חזק וזיכרון פעולה רב מהרגיל, למשל 16 ג'יגאבייט במקום 8. למשל, יש מחשב של אסוס שנקרא X570UD, שעולה כ-4,000 שקלים. ה-RD33 Inspiration 5577 של דל, כן אני יודע זה ג'יבריש, שעולה כ-4,200 שקלים. הוא חלק מסדרת גיימינג מוד יהודית שבעצם דל מנסים לספק כאן. כן, גם לנובר עושים את זה ומספקים נטו מחשבי גיימינג, בעצם עם סוג של מחשב שנקרא, שימו לב טוב לזה, הכי קצר שקיבלנו עד עכשיו, ה-Y520 של לנובר, שעולה כרגע 4,300 שקלים. מי שרוצה לפטופ גיימינג רב עוצמה, יצטרך לבחור בסדרות לג'ן של לנובו, או של אסוס, או של דל, HP. אבל אתם יודעים, המחשבים האלה שאתם מרכיבים לבד והם באמת איכותיים, יכולים להתחיל ב-6,000 שקל ולהגיע אפילו למעל 15,000 שקלים. היתרון הגדול ביותר שלהם הוא כמובן בביצועים, באיכות התצוגה, בטיב הקירור של המחשב, וכמובן החומרה והתוכנה, ובעיקר מה שרוב הילדים בימינו מחפשים, הפאקינג עיצוב של המחשב שלהם. או בואי, זה כל כך רע, אבל היי, זה מוכר, אז למה לא? בואו נוציא 15,000 שקלים על פאקינג עיצוב.
כרטיס מוסך חיצוני, החל מ-3,000 שקלים. זהו פתרון מעניין עבור מי שבידיו לפטופ חזק, אבל ללא מעבד גרפי ראוי לשמו. מערב ובו כרטיס מסך שיריץ עבורו משחקים, אין הרבה כאלה בשוק, והם תלויים בחיבור לשקע שנקרא Thunderbolt 3, שאין לכל מחשב. עכשיו איך אנחנו מדברים על זה בעברית? מי שמחזיק בלפטופ חזק, בעל זיכרון פעולה של 8 ג'יגה בייט, וכמובן קונן קשיח מהיר, יוכל לבחור בכרטיס מסך חיצוני כפתרון, ופשוט להלביש אותו אל תוך הלפטופ. קחו בחשבון שביצוע הכרטיסים האלו חלשים של המקבילים הפנימיים שלהם, ושזה עסק מאוד יקר, אז אל תחשבו על זה כפתרון מיידי. למשל, הגיימינג בוקס של פאורס עולה בארץ במקום 1,070 שקלים בחול, 3,000 שקלים. אז כן, אל תשתילו לתוך המחשבים שלכם כרטיסי מסך חיצוניים, כי זה כנראה לא מה שיפתור לכם את בעיית הלפטופ. אני מיד אגיע לפתרון יעיל הרבה יותר שכדאי לכם פאקינג לעשות, לקנות מחשב נייח. העכבר, החל מ-80 שקלים. משטחי עכבר של לפטופים לא נועדו לשליטה במשחקים, וכאן נכנסים לתמונה עכברי הגיימינג. הם נבדלים מעכברים רגילים במספר הכפתורים המטורף שיש עליהם וביכולת הגדרת הפעולה שיבצע כל כפתור במשחק. בנוסף הם מדויקים יותר וחלקם תומכים בהוספת משקולות. יש לאח שלי אחד כזה, אני לא צוחק, הם מכניסים משקולות לתוך העכבר. אגב, זה מבטיח התנגדות מתאימה לתמועה, עוד דבר שמשפר את הדיוק שלכם אם אתם משחקים במשחקי אונליין שקשורים בעיקר באקשן ופעולה. עכברים מחברת מרוו עולים החל מ-80 שקלים, ועכברי גיימינג מסדרת M של HP הזולים ביותר עולים 250 שקלים. אם אתם רוצים ללכת קצת יותר רחוק וללכת על לנסט של רייזר נניח, זה יכול לעלות 350 שקלים. עקרונית אפשר להסתפק בעכבר אלחוטי רגיל, בדיוק כמו שאני עושה, אבל ההבדל במהירות התגובה והדיוק מורגש בהחלט. מקלדת, החל מ-300 שקלים. כן, גם מקלדות גיימינג מציגות שורת יתרונות מטורפת על פני מקלדות רגילות. הן כוללות כפתורים ייעודיים שמאפשרים פעילות מהירה יותר במשחק, למשל היכולת להסתובב 180 מעלות במשחק קריות, דבר שבהרבה מקרים מפריד בין מוות וחיים וירטואליים. דגמים רבים כוללים גם פאקינג תאורה של כפתורים שלפעמים ניתנת לשליטה כדי להפריד בין קבוצות מקשים, תכונה שימושית מאוד במשחקים בעלי הרבה מאוד קיצורי מקלדת וממשק עשיר. מקלדות של K55, שבעצם הופקו על ידי חברת קורסייר וה-G213 של לוג'יטק, עולות החל מ-300 שקלים. מקלדות מתקדמות יותר כמו ה-Black Widow Chroma של רייזר, כמובן שאנחנו מדברים על רייזר כאן, הו בוי רייזר, עולות כבר החל מ-650 שקלים, ואם אתם רוצים להיות ממש לארג'ים, אתם יכולים לקנות אחת אפילו יותר מתקדמת שלהם מהדור החדש של 2019 שיצא ממש לא מזמן, עולה בסביבות ה-1,200 שקלים. מי משלם 1,200 שקלים על מקלדת? תשיגו לעצמכם חיים, אבל אין לכם חיים כי אתם גיימרים. הו בוי. מחשב נייח, החל מ-5,600 שקלים. כאן אנחנו נכנסים להוצאות דינמיות יותר, שכן במחשבים האלה אפשר לשדרג ברך קלות כל רכיב, ואין ספק הביצועים שלהם הרבה יותר טובים מלפטופים. מצד שני גם יהיה עליכם לקנות כל אחד בנפרד. מחשבי הגיימינג הנייחים שלי מכרים כחבילה ממותגת, הם אמנם חזקים מאוד ומרשימים פיזית, אבל הם גם פאקינג יקרים מאוד. למשל, קיוב Y750 של לנובו עולה החל מ-6,000 שקלים, ויש כמובן את ה-XPS, ה-8930 של דל שעולה בדיוק אותו מחיר. ויש מחשבים שנקראים אומן על ידי HP שעולים פאקינג 10,000 שקלים ויותר בשביל פאקינג גיימינג. וואו, אימאלה. הרכבת מחשב תצריך כמובן רכישה של כרטיס מסך, למשל ה-1060 של NVIDIA שמחירו מתחיל מ-1400, או ה-RX560 של AMD שעולה החל מ-1500. יהיה עליכם גם לקנות זיכרון מהיר, לוח M מתאים ומערז עם מערכת קירור מפלצתית. ציוד שאם ירכש בארץ יכול להגיע לאלפי שקלים נוספים, וזה עוד לפני שהתחלנו לדבר על מסך מחשב. תצוגה, החל מ-900 שקלים. מסכי גיימינג מתאפיינים בקצב רענון מהיר של 120 הרץ ויותר, לצד רזולוציה גבוהה ואיכות צבע משובחת. מסך 24 אינץ', תשימו לב לזה, VG245HE, וואו, זה היה קשה נורא לא להתבלבל בזה, של אסוס עולה כ-900 שקלים. מסך 23.8 אינץ', וואו, זה כל כך משנה כמה אינץ' עם זה, שנקרא AG241, או QG, כן, של AOC, עולה כ-2,200 שקלים. למה שתקחו למחשבים בשמות כאלה? זה מרגיש לי כמו סוכנות בריאות. אגב, יש גם מסך של 31.5 אינץ' של חברת בנג, שנקרא EX32LFR, או זה קצת יותר מסתדר, שעולה בערך 2,600 שקלים.
מי שרוצה מסכים קצת יותר מתקדמים מסדרת ROG של אסוס למשל, להם קצב רענון מהיר במיוחד וטכנולוגיות לצמצום העומס על העיניים שלכם, יצטרך להיפרד מעוד 1,000 שקלים בנוסף ל-2,600 שגם ככה התכוונתם להוציא. לצד החומרה הזו, תגלו שפתאום ישנן הוצאות נוספות, שרלוונטיות במיוחד למשחקי רשת. למשל, סט של מיקרופונים אוזניות שיכול להתחיל מ-200 שקלים ואילך, מצלמת רשת איכותית למי שאוהב לשדר את המשחקים שלו ולצלם סרטוני יוטיוב מגניבים כמוני, החל מ-150 שקלים, ומערכות אודיו שמתחילן מתחיל מחירן. וואו, אני לא יכול, המספרים והאותיות האלה בלבלו אותי. כן, תצטרכו להוציא עוד כמה מאות שקלים על החרא הזה. כמה עולים המשחקים עצמם? כשמגיעים לבחון את התוצאות, קל לראות שהמשחקים תופסים נתח משמעותי מאוד מהעלות של כל גיימר, ופעמים רבות עוקפת את עלות החומרה עצמה. משחקים פופולריים ביותר שזוכים לדירוג AAA כשמם כן הם, שוברי קופות. העלות של משחק חדש שכזה יכולה לחצות בקלות את קו ה-$60 ולא לרדת גם לאורך זמן, לפעמים אפילו שנים ארוכות. עם זאת, מי שיפתח יכולות שיטוט באינטרנט ידע גם למצוא לעצמו מבצעים מדהימים. למעשה זה יכול להגיע אפילו ל-80% הנחה על GTA-V ולקנות אותו בפאקינג $20 במקום $60. אני לא יודע מי מצא מחיר כזה בשנת 2013, אבל זה קיים וזה אשכרה קרה ואנשים הוכיחו את זה. ההנחות אין עניין של תזמון. ישנם מועדים כ-Black Friday, Cyber Monday וחגים בחול שבהם המחירים פשוט צוללים למטה בצורה מאוד מורגשת. אבל לא כל יום הוא פורים, וחיפוש באנגלית אחר אתרים יהודיים להנחות ומשחקים בהזדמנות יוכל להביא תועלת בכל ימות השנה, אז כדאי לכם לחשוב גם על זה אם יש לכם אתר טוב שאתם יכולים למצוא בו הנחות. יתרון נוסף שיוכל לחסוך לשחקנים הגבידים לא מעט כסף הוא שירותי האונליין שהן מציעות יצרניות הקונסולות, כמו למשל ה-Now וה-Plus של סוני ושל מיינקרוסופט. פלוס הוא מועדון של סוני שמספק את המשחקים בחינם, כמו שאתם יודעים. נאו זה בעצם שירות הזרמה של משחקים שאתה יכול לבחור לעצמך 650 כותרים ולשחק גם בפלייסטיישן וגם במחשב, ושני השירותים האלה הם בעצם $60 לשנה מינימום, שזה בעצם לפלוס ה-60, ו-$100 לנאו, שאלה בעצם חבילות די משתלמות לפלייסטיישן, אבל אתם יודעים, זה לא כל כך עובד. מנגד, בקונסולה המתחרה של מיינקרוסופט עם האקסבוקס, אפשר למצוא את גולד שמקנה חברות במועדון החברה. המשתמשים שישלטו ישלמו 38 שקל לחודש, שיקבלו כל מיני הצעים משתנים של משחקים, הנחות של רכישה של משחקים אחרים ויכולת לשחק גם במשחקים ה-360 בתוך ה-Xbox One. די משתלם, לא? ובכן, אני חושב שהחבילה של סוני טובה יותר, אבל אני פשוט טיפוס אישי, אתם יודעים. חשוב לדעת שגם במשחקים שעולים כסף, ובמיוחד באלו החינמים, יכולות להיות תוצאות בתוך המשחק עצמו, כמו למשל פאקינג פורטנייט. מפות ושלבים חדשים, שדרוגים לדמויות, העצמת יכולות והרחבות שונות. ההוצאות הללו נראות שוליות יחסית ועולות לרוב דולרים בודדים, אבל הן מצטברות עם הזמן שהופכים מושקעים במשחק. לסיום, רכזנו עבורכם מחירי כותרים בולטים, אותם רוכשים גיימרים וחברים מאוד מאוד גדולים בקהילה מארץ בעולם. אני מודה לכל חברי צוות הדבליסט כל שהשתתפו בכינוס ויצירת המידע לערוץ הזה ולסרטון הזה. זה באמת האחד היותר מושקעים שעשיתי ואני לא יודע איך הצלחתי לעמוד בו. בסטים למשל, CSGO עולה 55 שקלים, PUBG עולה 89, Doom עולה 130, God of War, Call of Duty עולים 211, Dark Souls עולה 213, ו-GTA מגיע למחיר של 250 שקלים, 246 אם נפלתם ביום טוב. החנות של סוני, God of War עולה $60, FIFA 18 עולה $60, אבל כעת נמכר במבצע של $24, GTA-V גם הוא נמכר ב-$60, כנה לגבי Call of Duty ו-Dark Souls 3, Doom עולה $30, הזול ביותר מבין הכותרים הפופולריים ביותר של שנת 2018. במיינקרוסופט, FIFA 18 עולה 90 שקלים, Call of Duty עולה 335 ו-Dark Souls 3 גם הוא, PUBG עולה 150, גרסה לא מלאה של המשחק, ו-GTA עולה לא פחות מ-350 שקלים. אגב, אם הייתם מזמינים בסוף אוקטובר את Red Dead Redemption 2 בהזמנה מוקדמת, ב-Xbox הוא היה עולה לכם 280 שקלים, שזה בערך המחיר שהוצאתי בשביל לקנות את חבילת ההרחבה של המשחק. בקיצור, המון כסף. אז מה ההצעה הכי טובה שאני יכול לתת לכם בתור גיימר בעצמי? אני אישית אספר לכם איך אני משחק את המשחקים שלי. אני בעיקר משחקי סינגל פלייר, וברגע אני משחק אונליין, אני אעשה את זה בעיקר על המחשב או עם החברים בפלייסטיישן. אין לי פלייסטיישן פלוס, יש לי פלייסטיישן 4, ושם אני פשוט קונה דיסקים, ואתם יודעים, זה רוב מה שאני עושה מבחינת גיימינג. אני נטע קונה דיסקים, יש לי קונסולה, אני לא מכרתי אף אחד מהקונסולות שלי בעבר, יש לי פלייסטיישן 2, 3, 4, ואני קונה לשם ישירות כל הזמן משחקים ברגע שאני יוצא לי.
ומבחינתי זאת השיטה הכי טובה, לנהל על קונסולה אחת ופשוט להזרים לתוכה עותקים. זה יחסוך לכם כל כך הרבה כסף על ציוד למחשב, ועל מחשב כולו, ואתם לא מבינים בכלל, גיימינג בקונסולות מבחינתי הוא הדבר היעיל ביותר, הכיפי ביותר וגם המשתלם ביותר בסופו של דבר. כי תחשבו כמה רציתם על המחשב, במקום המשחק עצמו. אני מגיע בערך עם הגיימינג שלי לבין 3,500 ל-5,000 שקלים בשנה שאני מוציא על משחקים, על אוספים ועל פריטי אספנות נדירים שיותר מתחילת סוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, התקופה שאני אישית מאוד אוהב בכל מה שקשור לסוני ספציפית, ובעצם כל הגיימינג הזה גם משתלב במשחקי מחשב שאני בעצם משחק על המחשב. המחשב שלי לא כזה חזק, היום קניתי מקלדת של לוג'יטק בפאקינג 110 שקל, רק הקודמת התקלקלה לי. אני באמת לא מאמין בכל הדברים האלה של בוא נשקיע בצי, כל מה שאני צריך זה מקלדת ועכבר שעובדים, that's it, באמת. ואני משחק שם בעיקר סופר מיד בוי, פה ושם גם ליג עם חברים שלי, אייפקס לג'נדס אולי פה ושם, זהו, לא מעבר לזה. אני לא טיפוס של משחקי מחשב, ואני חושב שמשחקי הוידאו על הקונסולות פשוט יחסכו לכם הרבה יותר כסף, אני אישית גם מוצא אותם הרבה יותר איכותיים מאשר משחקי מחשב. וזהו, זאת ההמלצה שלי לכם היום. תודה רבה שצפיתם בפרק מאוד מרענן של קליק בייט איכותי. אנחנו היום דיברנו על הצרכן לגיימר, כל העצות שאני יכול לתת לכם על גיימינג ועל המחיר שלו. תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שתצליחו לחסוך קצת כסף לקראת שנת 2019 בכל מה שקשור לגיימינג, ובבקשה מכם, אל תרכיבו מחשב, תקנו קונסולה. להתראות. אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ. נתראה בקרוב.